אז השראה, ניקח את הבגרות 2012, שאלה 5. אתה זוכר מהם תנאים להיווצרות קם מושרה? תנאים, מתי נוצר קם מושרה? תנאים לקם מושרה. אוקיי. זוכר מה זה בכלל קם מושרה? כן, לא, קם מושרה. לא קם רגיל, קם מושרה. מה זה קם רגיל? זוכר מה זה קם רגיל? אז פחות או יותר, תסביר, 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 תסביר איך שאתה מבין. איך אתה מבין מה זה קם? לא, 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 רגע. זה קם מושרה. אני שואל בכלל קם, בנושא של זרם. פעם ראשונה אנחנו פגשנו מושג קם, שלמדנו זרם חשמלי, קם ומתח הדקים. מה זה קם? איך אתה מבין מה זה קם? רגיל, עזוב בינתיים מושרה. משהו מניע, נכון. משהו מניע, כוח, נכון. כוח אלקטרומניע, נכון. זה השם המקורי שלו, ודיברנו שזה לא כוח, הוא לא חשמלי ולא בדיוק מניע, לכן ההגדרה יותר מדויקת, זה כמות אנרגיה למטען. אז אם יש סוללה, נניח שיש לי מעגל חשמלי רגיל, יש כאן סוללה, ופה יש נורה או נגד או כל דבר אחר. מה קורה עם מטענים שליליים? המטען שלילי, מה שנע בפועל, במתכות זה מטענים שלילים. כלומר, מטען שלילי הוא נע תמיד ממינוס לפלוס וכיוון הזרם. זוכר מהו כיוון הזרם? נכון, לפי כיוון תנועה של מטענים חיוביים. אז, אם אני מסתכל, כיוון הזרם הוא זורם ככה מפלוס למינוס, זה כיוון הזרם, זה פלוס וזה מינוס, תמיד... נכון. אז זה כיוון הזרם. הזרם זה לפי כיוון תנועה של מטענים חיוביים. מה שנע בפועל במתכת זה אלקטרונים שהם שלילים. אז האלקטרונים שליליים הם נעים בצורה כזאת. אוקיי? נגד כיוון הזרם. אז עכשיו, אלקטרון מינוס הוא נמשך לפלוס, והוא עושה את כל הדרך הזאת. מגיע לפלוס, הוא צריך להיות מאושר, הוא הגיע למה שהוא רצה, כי מינוס נמשך לפלוס. אבל כאן הוא מגיע לסוללה, וסוללה בכוח מעבירה אותו בחזרה לפה. משקיע בו אנרגיה מסוימת, מעבירה אותו בחזרה לפה, ועוד פעם הוא מתחיל את הסיפור, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כל עוד סוללה קיימת. אז האנרגיה שמשקיעה אנרגיה, שמשקיעה סוללה לכל יחידת מטען שעובר דרכה, זה קם. קם רגיל. בסדר? כלומר, זה משהו שדוחף את המטענים נגד הרצון שלהם. מה קורה בקם מושרה? בקם מושרה זה אותו סיפור, רק שכאן אין סוללה, ובמקום סוללה יש לנו שדה מגנטי שהוא דוחף את המטענים. במקרה של מוט שהוא נע בשדה מגנטי, אני אתחיל לא משאלה הזאת ממקום אחר. אם למשל יש לי מסגרת כזאת, כאן נניח יש נורה, שאלה סטנדרטית, וכאן שדה נניח שהוא נקודה, ויש מוט שהוא נע בשדה מגנטי, לאיזה כיוון תבחר ימינה או שמאלה? ימינה, רגע, למה זה יצא לעקום? והמוט הזה בשדה מגנטי נע ימינה, מהירות. עכשיו, בתוך המוט עצמו יש לנו מטענים. יש גם מטענים חיוביים, מטענים שליליים, הכמות שלהם שווה כי מוט הוא ניטרלי. עכשיו, מתוך פלוסים ומינוסים, המטענים חיוביים הם מטענים שליליים. אז בהתחלה יש לי מינוסים בכל מקום, בצורה כזאת, מפוזרים, וליד המינוסים יש בדיוק אותה כמות של פלוסים. משהו כזה. ואז, כשאנחנו מניעים על המינוסים פועל כוח מגנטי, כי הם נעים, הם מחויבים לנוע יחד עם המוט, כי אני מזיז את המוט והם כלואים בפנים. עכשיו, מהו כיוון הכוח שפועל על מטענים השליליים? לא.
כוח שפועל למטענים, לפי, אתה עושה לפי שלוש אצבעות או לפי, באיזה מהשיטות? השדה פועל, לא, השדה אלינו, נקודה זה מתוך הדף אלינו. המהירות של החלקיקים ימינה, אז מהו כיוון הכוח שפועל על השלילים? לא. עם איזה יד אתה עושה? יד ימין או יד שמאל? עם אצבעות? אוקיי, אז בואו נראה. שדה נכנס לגב היד. הנה, אליי. למעלה. אז הכוח שפועל על הפלוסים הוא למטה, וכוח שפועל למינוסים הוא על הפלוסים למטה, ועל המינוסים למעלה. אז כל מינוס שנמצא כאן, הוא פתאום מרגיש כוח למעלה. כן. אוקיי, בואו נראה. אתה רואה אותי במצלמה? שדה נכנס לגב היד, ארבע אצבעות בכיוון המהירות, אגודל בכיוון הכוח שפועל למטענים חיוביים. אם על הפלוסים פועל כוח למטה, אז על המינוסים כוח בכיוון מנוגד. איך אתה עשית? אז למה, רגע, אז איפה טעית? קיבלת למטה? יצא לך אגודל למטה? אז בואו נראה עוד פעם. שדה נכנס לגב היד, עשית ככה? ארבע אצבעות ימינה בכיוון תנועה של המוט, אז איפה אתה? הנקודה זה אלינו, כן. הבנתי, אוקיי, טוב. אז המינוס מגיע לפה, המינוסים מגיעים לא רק מינוס הזה, כל המינוסים מרגישים את הכוח, מגיעים למעלה. ברגע שהמינוסים עולים למעלה, אז באזור למטה נוצר חוסר מינוסים, שזה עודף פלוסים. יש כאן עכשיו יותר פלוסים לפי הכמות המינוסים שעלה. המינוסים האלה, הם נמשכים לפלוסים, אבל יש כוח מגנטי, הירוק הזה זה כוח מגנטי FB, שדוחף אותם כלפי מעלה. והם לא יכולים להגיע, אז הם מגיעים לזה, לנקודה הזאת. יש כאן, המוט נמצא על מסילה ויש מעגל סגור. אז המינוסים עדיין נמשכים לפלוסים. הם לא יכולים ללכת בדרך הקצרה, אז הם עושים את כל הדרך הארוכה. זה כיוון תנועה של המינוסים. תסתכל, גם פה, זה מתחיל מסוללה, והם לא יכולים להגיע ישר כי הסוללה משקיעה בהם אנרגיה, אלא עושים כל דרך ארוכה. בדיוק אותו דבר. הם מגיעים כאן לפלוסים, בנקודה הזאת, מאושרים, אבל פה מתחיל לפעול עליהם כוח מגנטי, ועוד פעם מזיז אותם למעלה. וככה כל הזמן, כל עוד המוט הזה נע בשדה מגנטי, ברגע שהמינוסים מגיעים לאזור של המוט שהוא נמצא בשדה מגנטי, מתחיל לפעול כוח מגנטי, והוא משקיע בהם אנרגיה, אנרגיה ליחידת מטען, שזה קאם. אוקיי? אז זה קאם מושרה. קאם מושרה זה מקור מתח, במילים אחרות, שאין לו, אין סוללה, אתה יכול ליצור הפרש פוטנציאלים או מתח, כאילו ליצור סוללה, בלי סוללה עצמה. איך? מוט נע בשדה מגנטי. אז, תנאים לקאם מושרה. התנאי הראשון זה תנועת מוליך בשדה מגנטי. כאשר מוליך נע בשדה מגנטי, תמיד נוצר, לא תמיד, אבל יכול להיווצר קאם מושרה. שתיים, יכולה להיות גם אפשרות אחרת עם שטף, רגע, שטף זה עם תת, אני חושב, שטף מגנטי משתנה. זוכר משהו מזה? כן, דיברנו על זה כמה שיעורים אחרונים. אוקיי, אז נוסחה, תמצא בבקשה, יש לך דף נוסחאות בהישג יד? יפה, אז תמצא בבקשה נוסחה לשטף מגנטי. הנה, כתבתי. שטף מגנטי שווה ל-B. מה זה B? זוכר מה זה B? לא, מטען זה Q. נכון. אז יש לנו כאן B שדה מגנטי, במקרה שלנו הוא X אל תוך הדף. מה זה A?
לא, זה שטח. זה שטח של המסגרת, וזווית, זאת זווית, זווית אלפא, כן, אבל איך אתה יכול לעשות זווית בין וקטור ושטח? זה בין שדה, נכון, שדה, וענך למשטח. טוב, במקרה הזה, הזווית בין ענך, אם משטח זה עיגול במישור הדף, אז ענך ומשטח ושדה יוצרים זווית 0 מעלות, שניהם באותו כיוון. אז אם זווית, בסדר, עכשיו, אם שטף משתנה, מה הכוונה שטף משתנה? שטף משתנה, ההגדרה יותר מוחשית לשטף, אני אכתוב כאן, שטף זה כמות. קווי שדה דרך מסגרת, נכתוב ככה, דרך שטח, דרך מסגרת. במקרה שלנו זה מסגרת עגולה, וכל עוד המסגרת היא נעה כל הזמן בשדה, אז כמות קווי שדה לא משתנה. אם היא כולה בשדה, כמות קווי שדה לא משתנה, ולכן אין קו מושרה. איפה כן יווצר קו מושרה? שמסגרת נכנסת או יוצאת משדה מגנטי. חוק לנץ זוכר איך למצוא את הכיוון של הקו? לא, זה קשור לדווקא. אני קורא לזה חוק דווקא. זה כמה, שלושה, ארבעה שיעורים אחרונים. אבל אתה לא זוכר. אוקיי, אז אני אסביר פעם נוספת. בואו נראה. עכשיו אפשר להתחיל, עשינו קצת חזרה לזרם מושרה, נתחיל. בתרשים א' מוצגת טבעת מוליכה שרדיוסה 3 סנטימטר, אז אני אכתוב ישר נתונים. אתה יודע, אני אזיז את זה. לאן ברחת? טוב, מתחילים מכתיבת נתונים. אז יש לנו רדיוס 3 סנטימטר. איך אני רושם את הנתון הזה? נכון, 0.03 מטר, ושדה מגנטי אחיד ניצב למישור הטבעת, גודל שדה משתנה כפונקציה של הזמן כמוצג בתרשים. אז אם יש שינוי שדה, אני חוזר לנוסחה הזאת, שטף הוא תלוי גם בשדה, הוא תלוי גם בשטח ובזווית. שטח נשאר קבוע, זווית לא משתנה, אבל שדה משתנה. אם יש, נכון, אם שדה משתנה, אז שטף משתנה, אז יש קו מושרה, נקודה. אילו זה היה משהו קבוע, שהשדה קבוע והטבעת נמצאת בשדה קבוע, עונה לא משנה מה, אז אין קו מושרה. כאן יש קו מושרה, ונתון גרף לשינוי גודל של קו מושרה. אוקיי, אחד, חשב את הגודל של קו המושרה מ-T שווה ל-0 עד 5 שניות. אז אני צריך למצוא את הקו המושרה מ-0 עד 5, נתחיל מזה. נוסחה לקו מושרה. תמצא לי, יש שתי נוסחאות לחישוב קו מושרה. תמצא בדף נוסחאות. לא, יש שתיים. השלישי זה של שנאי, זה לא. וזהו. יפה, אוקיי. אז האפשרות שמתאימה למצב כזה זה חוק פרדי. זו נוסחה של חוק פרדי. אז בעצם מה זה מה בחוק פרדי? N זה מספר קריחות. אילו במקום טבעת אחת היו לי כמה, כמו שעשינו במעבדה של גלוונומטר טנגנטי, נניח 10 קריחות, 50 קריחות, אז הייתי מציב כאן את המספר. אבל אצלנו זאת טבעת אחת, לכן N שווה ל-1. פי זה שטף מגנטי, DF ל-DT, מוכר לך הכתיבה כזאת? מה זה DF ל-DT? נכון. נכון. לא, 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 רגע, רגע. DT זה בעצם נגזרת. הדבר הזה זה נגזרת או שינוי שטף במהלך הזמן. אם אין לך פונקציה שאתה יכול לגזור אותה, אז DF ל-DT זה בעצם במקרה שלנו הופך לדלטה פי, שינוי שטף, חלקי דלטה T. זה קו מושרה.
מתחילים. כמה מושרה שווה ל... בכמה משתנה שטף? נכון, אז מה זה שטף? כן, יש לנו רק שדה, אז איך אנחנו מגיעים משדה לשטף? אני אכתוב ככה, כמה מושרה שווה לשטף סופי, final, פחות שטף התחלתי, initial, חלקי דלתה T, אנחנו יודעים שזה 5 שניות. שטף התחלתי, כאן בהתחלה, השדה שווה ל-0, לכן השטף גם בהתחלה שווה ל-0. אז מה נשאר לי? שכמה מושרה שווה. לפי הגרף, אתה רואה את הנקודה שחורה, מה שאני מסמן למטה? לפי הגרף, כי אנחנו יודעים שזה משתנה לפי הגרף. אז שדה מושרה, נכון, שדה שווה ל-0.1, אז, אבל זה לא מספיק, אנחנו יודעים ששטף הוא שווה לשדה, שהוא 0.1, כפול שטח, וכפול קוסינוס אלפא, שהוא שווה ל-1, כי כתוב שהם ניצבים. אז B זה 0.1 כפול, איך אני מוצא שטח של הטבעת? נכון, נוסחה, זוכר את הנוסחה? יודע איפה היא נמצאת? פאי כפול, נכון, בסוף יש לנו שטח עיגול במשוואות מתמטיות, 0.03 בריבוע, וכל זה חלקי 5 שווה. בואו נעשה אומדן לפחות, 3 כפול זה יהיה, וואי, זה 4 פעמים 9, 0, 3, לא, לא יודע, יש לך מחשבון? אוקיי. אוקיי, אז 5.65 כפול 10 בחזקה מינוס 5, יחידות של קם? יודע, תחזור לזרם, יחידות של קם. קם מושרה וקם רגיל זה אותן יחידות. נכון, אפסילון, יחידות של אפסילון. הבנתי, וולט. קאם, כמו מתח, נמדד ביחידות וולט. קיבלנו קאם מושרה. עכשיו, יש עוד משהו. בחוק פארדיי יש לנו כאן מינוס בהתחלה. אני בדרך כלל מבקש להתעלם ממינוס ולמצוא כיוון. עכשיו אנחנו נעשה את זה, אבל בהמשך בסעיף ב' אנחנו חייבים לסרטט את הגרף, לכן אני אשאיר כאן את המינוס. אז כאן אני אכתוב מינוס. ממשיכים. בחלק מ-5 עד 10, למה שווה קאם מושרה? זה מ-0 עד 5. למה שווה קאם מושרה מ-5 עד 10? שניות. לא נכון. רגע, מה זה קאם מושרה? זה שינוי שטף במהלך הזמן. 0, נכון. אין שינוי שדה. המסגרת אותו רדיוס, שום דבר לא משתנה, אז הקאם מושרה עוד פעם 0 וולט. ובחלק השלישי, הקאם המושרה מ-10 עד 12, תנסה לבד. לא מינוס 0.1. מינוס 0.1 זה רק שדה. ואנחנו מדברים על קאם. כן, ממש כמו שאתה חישבת פה, תסתכל. כאן בחלק הזה אתה עשית שינוי שטף, שינוי שדה זה 0.1, פאי 4 ריבוע לא משתנה, והזמן היה 5.
נכון, אותו דבר לחלק ב-2 במקום 5. 1.41 כפול 10 בחזקה מינוס 4 וולט. וכאן בגלל שהשינוי הוא שלילי, כלומר אתה עשית 0 פחות 12, אני אכתוב כאן פה דלתא B שווה פלוס 0.1 טסלה, ופה דלתא B שווה למינוס 0.1 טסלה, לכן כאן סימן יהיה פלוס. לפי זה אני צריך לסרטט גרף של לסרטט גרף המתאר את הקעם המושרה כפונקציה של זמן. אז כאן אני לא חושב שאני אוכל לעשות את זה בצורה מדויקת. מינוס 5, מינוס 4, לא. אז אני אעשה את זה בצורה מקורבת. מה זה מקורבת? כמה לתת? מינוס 5, אוקיי. מי מהם גדול יותר בערך מוחלט? בינתיים שאני מסרטט את ה... 1.41, נכון, כי השיפוע שם יותר גדול. אוקיי. אז, אני לא בכיוון הזה. אז החיובי הוא יותר גדול מהשלילי. פי כמה? רגע, תעשה בבקשה את האחרון חלקי, האחרון חלקי ראשון. אני רוצה לפחות הערכה. 1 חלקי 5 זה 15 חלקי חצי, פי 3 בערך? 2.5, אוקיי, יפה. אם זה 2.5 אז אני יכול לעשות כאן. כאן זה יהיה קעם מושרה ביחידות וולט, וכאן T ביחידות זמן. אז פי 2.5 אמרת, אז אם אני אומר שזה בערך... רגע, פי 2.5, 1, 2, 3, 4, איך אני עושה פי 2.5? נניח שזה יהיה מינוס 1, ואז זה יהיה 2.5. אוקיי, משהו כזה. אז זמנים, יש לסך הכל 12 שניות, בואו נראה אם זה מסתדר לי. 1, 2, 3, 4, 5, כן, זה 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, בול. 5 ועוד 10. אז בכמה? ב-5 שניות הראשונות זה היה מינוס 5.65 כפול 10 מינוס 4, משהו כזה. ואחר כך 5 שניות הבאות מה היה? קם? 0, נכון. אז אני מעביר את זה ממש על הציר. 0. ואחר כך פלוס מה שחישבנו מ-10 עד 12 פלוס 2.5, משהו כזה. אז כאן אני צריך לכתוב את הערכים, שזה מינוס 5.65 כפול 10 מינוס 5, לא כותב יחידות כי כתבתי יחידות בציר, וכאן זה 1.41 כפול 10 בחזקת 4. בסדר? סעיף ב', סעיף ג'. קבע מהם פרקי הזמן שבהם זורם זרם מושרה בטבעת, ומהו כיוון הזרם בכל פעם, בכל פרק זמן, עם כיוון השעון או נגד כיוון השעון, הסבר את תשובתך. אוקיי. אז עכשיו אנחנו הגענו לחוק לנץ. אם אתה לא זוכר את חוק לנץ, נעשה קודם כל, נתרגל את זה על מוט, זה יהיה יותר קל, ואחר כך נעבור למסגרת. אז איפה זה המחק שלי? לא, הלנץ זה מינוס בפרדי, הלנץ הוא קובע את הכיוון. אז זה סיפור נפרד. נעשה אותו סיפור, יש לנו מסגרת כזאת, והשדה נעשה אותן נקודות, ממש מעתיק את הקודם. ומות נע ימינה. כרגע שיטה כזאת, חוק לנץ
אני קורא לו חוק דווקא. מה הוא אומר? אם אנחנו מזיזים, נניח במקרה הזה, שדה הוא קבוע, לא משתנה, אבל כאשר מזיזים את המוט ימינה, אז אני יכול להגיד שהשטח הולך וקטן. השטח הזה. מסכים? אוקיי, אז מפה נובע שהשטף, שהשטף שהוא תלוי בשטח, הוא גם הולך וקטן. ואז נוצר כאן זרם מושרה שהוא עושה דווקא, הוא מתנגד לשינוי. אם שטף קטן, אז הוא מנסה להגדיל אותו. אז, לא, רגע, רגע, לא פועל שמאלה. אנחנו רק מגיעים לשדה. אם הוא מנסה להגדיל את השטף, אז הוא יוצר שדה בכיוון מנוגד או באותו כיוון, אם הוא מנסה להגדיל אותו. אני שואל אותך. אם שטף הוא נקודה, השדה הוא נקודה והשטף קטן, איך אפשר להגדיל אותו? איך אפשר להתנגד להקטנה? ליצור שדה באותו כיוון או בכיוון מנוגד? זאת השאלה. אוקיי. רגע, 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 עזוב, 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 עזוב. נעבור לכסף. נניח ש... יש לך תשלום קבוע במשכנתה, ומשום מה החלפת מקום עבודה, ובהתחלה משלמים לך פחות. אבל יש לך אותה משכנתה, מה אתה תעשה? אתה תתחיל לחפש עבודה נוספת, או איזשהו מקור נוסף כדי להביא כסף, כדי לשלם את המשכנתה. מצד שני, אם סתם זכית בלוטו, או קיבלת עבודה שאתה מרוויח הרבה יותר, אז אתה תוכל לבזבז את הכסף למשהו אחר. כלומר, אתה תשתדל לשמור על יציבות. אז גם פה זרם מושרה מנסה לשמור על יציבות. אם השדה היה נקודה והשטף קטן, אז כדי לא להקטין אותו, כדי לא לתת לו לקטון, הוא יוצר שדה מושרה באותו כיוון. הוא מנסה לתמוך בו. זה שדה מושרה. תכף אני אעשה מצבים אחרים, אני חושב שאז תבין. ועכשיו אתה לוקח כלל יד ימין כפופה, הלייק. אגודל בכיוון הזרם המושרה, ואז ארבע אצבעות, זה יהיה, אני תמיד מתבלבל, זה יהיה עם כיוון השעון או נגד כיוון השעון, ככה. כן, אני יודע. אוקיי, אני אצייר פה, זה יהיה כיוון הזרם. זה נגד כיוון השעון. עכשיו בואו נשווה מה שקיבלנו פה. זה הרי אותו מצב. אם זה אותו מצב, אמורים לקבל אותה תוצאה. אופס, וכאן קיבלנו כיוון הפוך. מה הבעיה? מה מסומן לי בירוק? זה כיוון של... בירוק, בצד שמאל, הנה פה. אז אני מדבר על זה. למה פה אנחנו קיבלנו בכיוון השעון, ופה מה שמסומן באדום נגד כיוון השעון. נכון, אותו דבר לגמרי. אז אנחנו אומרים לקבל אותה תוצאה. מה הבעיה? לא יכול להיות ששתי שיטות נתנו תוצאות הפוכות. הנה, כתבתי, זה כיוון של זרם. כיוון של זרם, הגדרה, מהו כיוון של זרם? זה כיוון תנועה של מטענים חיובים. ומה זה כאן? נכון, אז תמיד כיוון הזרם הוא כיוון מנוגד לכיוון תנועת האלקטרונים. כלומר, זה שווה לזה. אנחנו קיבלנו אותו כיוון של זרם, נגד כיוון השעון. בסדר? הלאה, עוד מצב. עכשיו אנחנו נעשה מצב אחר שיש לנו מוט שהוא, בואו נעשה אותו שדה, אבל מוט פעם נע בכיוון הפוך, לפה. מה קורה כאן עם השטח? שטח גדל או קטן? השטח הזה גדל או קטן? גדל. שטח גדל. מפה נובע שהשטף גם גדל.
ופה בא זרם מושרה ואומר, לא, אני עושה דווקא, אני לא רוצה שהוא יגדל, אני מתנגד להגדלה שלו, אני מתנגד לשינוי. אז אם מתנגדים לשינוי, מה יהיה כיוון של, של שדה מושרה? לא ימינה. אם מקורי זה נקודה, אז מה זה נגד נקודה? X. זה יהיה B מושרה. ואז עוד פעם, יד ימין כפופה, אגודל בכיוון X אל תוך הדף, ארבע אצבעות, ואנחנו מקבלים כיוון כזה של זרם. בסדר? אז יש דווקא. עכשיו בואו נחזור לשאלה שלנו עם הדווקא הזה. השדה הוא X, לפי נתוני השאלה. אני אעשה את זה בצבעים, שיהיה מובן. אנחנו כרגע בחלק הזה, בחלק של ההגדלה. אז שדה הוא X, והשדה גדל או קטן? גדל. אז מה שמסומן באדום, שדה גדל, מפה נובע, מסגרת השטח לא משתנה, מה קורה עם השטף? השטף גם גדל. אם שטף גדל, הזרם מושרה, יוצר שדה שעושה דווקא, הוא מתנגד להגדלה. אז מה יפה? אז נקודה, אני כותב נקודה, זה B מושרה. אם B מושרה זה נקודה, עכשיו לפי כלל יד ימין, אגודל אלינו, ארבע אצבעות כפופות, זה... טוב, אני אסמן את זה. זה עם כיוון השעון? לא יודע, אני, יש לי בעיה עם כיוון השעון. זה נגד כיוון השעון. הבנת למה? כן. אגודל אלינו, נקודה. בסדר? בחלק השני לא נוצר זרם אמרנו, אז אני מדלג עליו. החלק השלישי, כי אין שינוי שטף. בחלק השלישי, ה-B קטן, ועכשיו אנחנו נעשה אותו דבר בדיוק. B, כן, B קטן, B קטן, מפה נובע שהשטף גם קטן, וזרם מושרה יוצר שדה שהוא עושה דווקא, הוא מתנגד לשינוי. אז אם X קטן, איך אפשר להתנגד לשינוי של X? לא, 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 לא. אז תחשוב. אם X קטן, אם מזכורת קטנה, ואתה צריך השלמת מזכורת, אז אתה תחפש עבודה נוספת. זאת אומרת שהזרם מושרה ייצור שדה בכיוון, הוא מתנגד להקטנה. מה זה להתנגד להקטנה? להגדיל, הוא מנסה להגדיל את השדה. לא, בכיוון השדה המקורי. זה יהיה B מושרה. אם משהו קטן, אז הוא יוצר שדה באותו כיוון, הוא מתנגד להקטנה. ואז אנחנו מקבלים כיוון הזרם בכיוון ההפוך. נכון, יפה. ואם שדה הוא נקודה והוא קטן, אז זה יהיה נקודה. כן, יופי. טוב, כבר עשינו ג' ד'. התנגדות החשמלית של הטבעת היא 5 אום, חשב את האספק המתפתח, את האספק המתפתח בטבעת בשנייה השביעית ובשנייה 11. אוקיי. מה זה אספק? אתה זוכר מה זה אספק? כן. אוקיי, אספק, אני אכתוב, נכון, הנוסחה מופיעה במכניקה. תמצא את הנוסחה של אספק. במכניקה, זה איפה שעבודה ואנרגיה. נכון, עבודה חלקי זמן. עכשיו תמצא לי עבודה של זרם חשמלי. זה כבר אחרי קם ומתח הדקים.
זה, כן, אולי בדף הבא, אני לא זוכר. כן, יש הספק חשמלי ישר? אוקיי. אז למה שווה הספק חשמלי? V, נכון, אוקיי, הנה כתבתי שהספק שווה ל-IV. V זה בין שתי נקודות, אפשר לכתוב VAB. אוקיי, אבל מה אנחנו מצאנו? אנחנו יודעים זרם, זרם מושרה, לא, אנחנו לא יודעים זרם, אבל אנחנו, אם יש קאם, אנחנו יכולים למצוא זרם. מהו קשר בין קאם וזרם? כן. למה שווה זרם אם אנחנו יודעים קאם? אוקיי. זרם שווה לקאם חלקי התנגדות חיצונית פלוס התנגדות פנימית. כאן כרגע אין לנו איזושהי סוללה עם התנגדות פנימית, יש רק טבעת שיש לה התנגדות מסוימת, אז אפשר להגיד שהתנגדות פנימית שווה ל-0, ומפה נובע שהזרם הוא שווה ל... אוקיי, אתה לא זוכר את הנוסחה הזאת? אוקיי, תראה, אילו מעגל היה נראה בצורה כזאת, שיש סוללה, יש מעגל כלשהו ופה נגד, אז כאן למשל יש אפסילון R ופה R גדולה. אין לנו כאן סוללה נפרדת, אז אני יכול להגיד שההתנגדות הזאת של הנגד היא שווה או להתנגדות של הסוללה או התנגדות חיצונית של נגד, אחד משניהם, אין שני, לא משנה מה אני אמחק פה. אז קיבלנו, מפה אני מקבל זרם, הזרם שווה לקאם מושרה. בקיצור, יש לנו קאם מושרה ויש התנגדות, אפשר למצוא את הזרם. למה שווה, רגע, אני מנסה להבין איך אני עושה את זה. למה i כפול, טוב נניח רגע בואו נחשב את זה, i שווה לאפסילון, אפסילון שלנו ב-t שווה, נתחיל מזה ב-7 שניות, ב-t שווה ל-7 שניות, כן אין הספק כי אין זרם אין קאם, כאן שווה, ההספק השני הוא 1.41, זרם 1.41 כפול 10 בחזקת 4 חלקי כמה? 2 שניות, נכון? לא, ההתנגדות היא 5 אום. אפסילון חלקי R, חלקי 5. תחשב, יש לנו הספק שווה ל-I כפול VAB, ויש לנו חוק אום שאומר ש-I שווה למתח חלקי התנגדות, אז משתי נוסחאות האלה אני מקבל שהספק שווה, במקום זרם אני כותב VAB חלקי R כפול VAB שווה ל-VAB בריבוע חלקי R. בסדר? ומפה P שווה. VAB זה 1.41 קאם כפול 10 מינוס 4 בריבוע, זה יותר הגיוני, חלקי R שהוא 5. זהו, זאת הבעיה, מינוס, שכחתי מינוס, כן. אז זה יהיה, אוקיי, אז זה אמור להתקבל לאותה תוצאה. זהו, אני רואה שיצא משהו מוזר. טוב, אז איפה זה? 2.82 כפול 10 בחזקה מינוס 5, ואז זה הזרם, ואני צריך להכפיל את זה ב-1.41 כפול 10 מינוס 4. תחשב. כי זהו, לפי זה, I כפול VAB.
זה I וזה VAB. קם. זה משהו חזקה מינוס 9, 3, כמעט 4, כן. 4 כפול 10 מינוס 9, יחידות של הספק זוכר? לא, לא עשינו. זה וואט, W. וזה אמור לתת אותה תוצאה. בסדר? אוקיי. טוב, סיימנו שאלה, עשינו חזרה על כמה דברים. לדעתי זה היה בסדר.